לפעמים נדמה שהמציאות באזור שלנו עולה על כל דמיון. רק לפני עשור, ישראל הייתה מפציצה בסודן משלוחי נשק איראנים שהיו מיועדים לעזה, לפי פרסומים זרים. דלילה סאבר הקארת תושיר אלה איידי דולת ישראל בהדה אלעמל. ותראו מה זה. עשור עבר, וסודן הופכת להיות החברה החדשה שלנו באמצעות השטחן הכי מצליח בשכונה, דונלד טראמפ. וזה בדיוק הזמן להבין את המהפך של סודן. בניגוד לאמירויות ובחריין, איתן לא נלחמנו, הסיפור עם סודן קצת יותר מורכב. כוחות סודנים תגברו את צבאות ערב במלחמות נגד ישראל. ובאוגוסט 67, רגע אחרי מלחמת ששת הימים, התקיימה ועידת הליגה הערבית בחרטום, בירת סודן. ממנה יצאו שלושת הלאווים המפורסמים. העוינות של השלטון בסודן כלפי ישראל והמערב לא נעצרה בשלושת הלאווים. בואו תכירו את הרודן האסלאמיסטי, עומר אל-באשיר. קוות ישראל, ليس في قوات العسكري ولا البشري ولا المادي. قوة إسرائيل الآن في ضعف أعداء. عشان كده في عملية مخططة ومرتبة جدا لتدمير الدول العربية المحيطة به. البشير شلت بالسودان من 1989 ועד 2019. עד היום הוא נחשב לאיש שהמית עליה את האסונות הכי גדולים שקרו לה. הוא תמך בארגוני טרור כמו אל-קאידה וחמאס. מה שסלל את דרכה של סודן לרשימה המפוקפקת של המדינות התומכות בטרור. I ordered our armed forces to strike at terrorist-related facilities in Afghanistan and Sudan. בתחילת שנות ה-2000, אל-באשיר ואנשיו מבצעים את רצח העם הנורא בחבל דארפור, דרום מערב סודן. ב-2011, אל-באשיר מפסיד את כל דרום סודן, אזור עם רוב נוצרי שהופך למדינה שממהרת לכונן יחסים עם ישראל. ושיא השיאים בהקשר הישראלי, אל-באשיר פתח את ארצו בפני איראן שמנצלת את המיקום האסטרטגי של סודן כדי להעביר נשק לארגוני הטרור בעזה. מדינה שדרכה הבריחו נשק מסוכן מאוד לחמאס, זה אילץ אותי להורות על צעדים למנוע את הדבר הזה, ואכן הדבר הזה השתנה. 2014 הייתה שנת מפנה בעבור אל-באשיר. הוא סוף סוף הבין שאם לא ישנה את דרכו, הוא עלול לגמור כמו מובארק או קדאפי. אז הוא מפרק את היחסים עם הפרסים, ומתחיל להתקרב למדינות הסוניות העשירות מהמפרץ. לאל-באשיר הייתה מטרה ברורה. להשתמש במדינות הסוניות כדי להתקרב לממשל האמריקני ולהראות שסודן כבר לא תומכת בטרור. אנחנו وجدنا دعم قوي جدا من بعض الاشقاء خاصه في المملكه العربيه السعوديه خادم الحرمين وجه وزير خارجيته بانه الملف السوداني هو مع الملف السعودي. ب-2019 البشير سوف سوف يورد مع الشلتون ودخ اخري مخه انكيت بعقوبات عليا بمخيره الخن ومصات اتصمو بكله. תל בשיר מחליף שלטון מעבר, חצי אזרחי, חצי צבאי, שממוקד בדבר אחד, להוציא את סודן מרשימת הטרור של ארצות הברית. כל עוד סודן נמצאת ברשימה השחורה של הבית הלבן, הכלכלה שלה מנותקת מהעולם, ומיליוני סודנים נשארים רעבים ללחם. ולכן, העסקה בין אמריקה לסודן ברורה מאוד, וגם האינטרסים. האמריקנים מסירים את סודן מרשימת המדינות התומכות בטרור ומעניקים לה חבילת סיוע כלכלית. ובתמורה מקבלים נרמול יחסים בין סודן לישראל, מה שמעניק לממשל טראמפ הישג בזירה הבינלאומית. هذه حقيقة نحن نريد ان نكسب ايضا نريد ان نرفع مع على شعبنا ومع على امتنا من ضيق ومن حصار ومن عنت وهو ايضا نريد ان نكسب ايضا للانتخابات. אז נכון, הסודנים לא נרמלו איתנו בלב שלם. והיה גם את מי שזעם על ההחלטה. אבל אי אפשר להתעלם ממה שקרה כאן. במישור הסמלי, המדינה שבה הושקה הסיסמה לא להכרה בישראל אומרת לנו ההידוק. ובאופן מעשי, מדינה ערבית אפריקנית שנמצאת במיקום אסטרטגי מתנתקת סופית מאיראן ומצטרפת למחנה הסוני המתון זה שמתקרב אלינו. שלא תיתו, זה לא הולך להיות פשוט בכלל. השלטון בסודן לא יציב, והנרמול יהיה איתי. ועדיין, זה לא מוריד מגודל ההישג. והכי חשוב, נראה שכל מי שרוצה לזכות במתנות מפנקות מהדוד העשיר בארצות הברית, מכסף ועד מטוסים מתקדמים, פשוט צריך להגיד את מילת הקסם של המזרח התיכון החדש.
ישראל.